היי אהובות יקרות שלי, אנחנו נעשה כרגע פתיחה. אנחנו נבדוק מה בעצם התיקון שלך עם הגבר הזה. מה התיקון שלך בקשר הזה? מה את צריכה ללמוד כרגע לגבי הקשר, לגבי הגבר שעליו את שואלת. אז קודם כל בוא נראה באיזה מצב אנחנו, שנראה אם הסרטון הזה מתאים לך. אם כן, אז תישארי. אם לא, אז כמובן שיהיה בהמשך ודאי סרטון אחר עבורך. אז בוא נראה על מה אנחנו מדברות, איזה אישה מגיעה אלינו כרגע על המסר הזה שהיא צריכה לשמוע אותו, על מי אנחנו מדברות, איזה אישה צריכה לשמוע לגבי התיקון שלה. אוקיי, אנחנו מדברים פה על אישה, יכול מאוד להיות שאת אישה מאוד מאוד רוחנית, אישה שמתעסקת יכול מאוד להיות בעולם הרוח, או אישה שבתאריך הלידה שלה יש את המספרים 7, 9, 2, 6, 16, 5, 22, 6, או שאמרתי כבר 6, ו4, אוקיי? אישה שהיא מאוד מאוד רוחנית, יכול מאוד להיות שאת מתעסקת גם עם הפה, אז יכול מאוד להיות שאו שאת מורה או רעה, מתעסקת במחירות, מתעסקת בתחום טיפולי גם, אוקיי? זאתי האישה. אני רואה ככה, אני קודם כל רואה אישה שהיא מאוד מאוד טובת לב, אישה שנמצאת כל הזמן בנתינה. את הרבה פעמים נותנת, הרבה פעמים מבטלת את עצמך, את כאילו נמצאת במקום של ריצוי תמידי. יש לך או שחווית בעבר, כאילו את חווית בעבר פה, אני רואה או נטישה, או איזושהי בגידה, או איזשהו אובדן מסוים. יכול מאוד להיות שזה משהו שאפילו בא מהילדות, אוקיי? עד 5 שנים האחרונות, 3 שנים האחרונות, את חווית איזושהי חוויה טראומטית, שנשארה לך ותקועה בך ממש כמו צלקת, וקשה לך לשחרר אותה. אני רואה פה אישה שהיא המון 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 במחשבות. את כרגע גם עוברת תקופה מאוד לא קלה. יכול מאוד להיות שנפרדת, הייתה פה פרידה בינך לבין הבן זוג, או שעברת איזושהי בגידה. אני רואה אותך ממש בתקופה של משבר נפשי לא קל. המון המון את בוכה, המון המון את בצער, המון המון את בעצב. יכול מאוד להיות אפילו גם משבר בריאותי, את לא מרגישה כל כך טוב, גם נפשית, גם בריאותית. יכול מאוד להיות גם שעזבת עבודה, קשה לך להמשיך בעבודה. זה פחות או יותר הסימנים לאותה אישה שעליה אנחנו מדברים. מה התיקון? מה התיקון של אותה אישה? מה היא צריכה ללמוד בקשר הזה? טוב. ככה, אני אגיד לך. את אישה מאוד מאוד יפה. לב ענק. יש בך נתינה אינסופית. אני רואה שאת ממש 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 נפגעת. עברת בו פגיעה, השפלה, יכול מאוד להיות אפילו קשר אלים, קשר רעיל. השפילו אותך, הרגשת ממש שרמסו אותך, הכאיבו לך, בגדו בך, הכאיבו לך אם זה פיזית, הכאיבו לך גם אם זה נפשית. את עברת פה תקופה לא קלה בכלל. זה הגיע לך באופן מפתיע, את היית די מופתעת, די מאוכזבת. הרגשת שפשוט כל העולם שלך קרס, הרגשת שאת פשוט הפסדת את אותו אדם שאת כל כך רצית. אני רואה שאת נמצאת, ממש את היית בזוגיות, היה פה אדם נוסף שנכנס בקשר. שוב, יכול מאוד להיות שזה אישה שנכנסה לקשר, יכול מאוד להיות שזה משפחה שהפריעה בקשר, כל גורם שלישי שנכנס בקשר. יכול מאוד להיות או שאת בהיריון, או שהיית בהיריון, או שהתכוונת להביא פה ילד.
אוקיי? יש פה גם עניין של כסף בקשר הזה, אוקיי? אלה הסימנים. מה היא צריכה ללמוד את האישה? טוב. היה פה מגדל, היה פה נפילה פתאומית על הזוגיות שלך, אוקיי? והמטרה הייתה פשוט להביא אותך למצב של הבנה, למצב של תובנות עם עצמך, למצב של שליטה עצמית, אוקיי? יש פה עניין שרוצים שפשוט תאהבי את עצמך. מה שאני רואה פה זה אישה שוויתרה על עצמה בקשר הזה. ויתרה על הרצונות שלה, ויתרה על הכבוד שלה, ויתרה יכול מאוד להיות על העבודה שלה, ויתרה על המשפחה שלה. פשוט הזיזה את כל החיים שלה הצידה למען אותו הגבר. אפילו הגבר הזה לא יוצא לי פה מרוב שהוא מתחבא, מרוב שמדובר פה בגבר שהוא פחדן, גבר שהוא מתחבא, גבר שהוא בורח מהמציאות שלו, גבר שלא יכול אפילו לעמוד ולהסתכל לך בפנים על מה שהוא עשה פה. אוקיי? מה היא צריכה ללמוד? אוקיי. קלף הצדק. יש לנו פה את הצדק. יש פה קשר קרמטי, יש פה קשר גורלי ויש פה צדק. צדק מלמעלה. מלמעלה כרגע פועלים למען הצדק בקשר הזה, אבל כדי שהצדק הזה יצא לאור וכדי שהקשר הזה באמת יסתדר ודברים יסתדרו וכל הפגיעה הזאת שחווית וכל מה שחווית מהאנשים או מהגבר, כל אחד בסיפור שלה, כמובן זה קולקטיבי, אז יש פה עניין שאת צריכה לעבור פה איזשהו תהליך עם עצמך. אוקיי, התהליך הוא כזה. קודם כל, את בגדת בעצמך, את בגדת בערכים שלך, את בגדת באהבה שלך עם עצמך. רוצים קודם כל שתבחרי כרגע בעצמך. תאהבי את עצמך, תבחרי בעצמך, והמילת המפתח שיש פה, תשחררי. אומרים שהתיקון שלך, ואת מאוד מאוד כנראה אוהבת את הגבר הזה, ויש פה אהבה שהיא אהבה, היא אהבה לא רגילה, היא אהבה מתוך הנשמה. זאת אומרת, יש פה אהבה שהיא משתלטת לך על הרגשות, על הנשמה, על הכל. וכדי שהגבר הזה באמת יחזור לך לחיים, וכדי שאת תעברי את התיקון הזה, יש פה עניין שאת צריכה לדעת לשחרר. לדעת לשחרר ולדעת לבחור בעצמך. כי כשבאמת אוהבים, גם צריכים לדעת לשחרר. ולך יש איזשהו קושי בלשחרר. יש לך איזשהו קושי בלקבל גם את המילה לא, או לקבל איזושהי דחייה. אז רוצים להביא אותך פה ממש לכאב, כדי שתגיעי ממש פה לכאב ממש ממש עוצמתי, שמהכאב הזה את פשוט תצמחי, תביני שאני משחררת, תדעי לומר אני משחררת, אני משוחררת, אוקיי? ואני רואה שהצדק איתך. ברגע שאת תשחררי, ברגע שאת תתקדמי, תמשיכי ותזיזי רגע את הגבר הזה הצידה, כי הגבר הזה הוא לא כל עולמך, הגבר הזה הוא לא כל החיים שלך, הגבר הזה הוא גם לא מסע החיים שלך. תלמדי לבחור בעצמך, תלמדי לבחור ברצונות שלך, תלמדי לבחור באהבה עצמית שלך, קודם כל, אוקיי? וברגע שאת עוברת פה את כל התהליך הזה של השחרור, של האהבה עצמית, של הוצאת כל האמונות, של האמונה של הנטישה, של אני נטושה, אני דחויה, אני נבגדת, אני פגועה. ברגע שאת תשחררי את כל האמונות האלה ותשחררי גם את הגבר הזה, אוקיי? ממש תשחררי אותו, תגידי לו אני מוכלת לך, אני סולחת לך, אני משחררת אותך, אוקיי? דברים צפויים להסתדר. אז זה השיעור שלך, זה התיקון שלך. מי שזה שלה והייתה צריכה לשמוע את זה, אז תעשי פה עבודה, אפילו תגיעי אליי לניתוק גבלים אנרגטי, תעשי לי שיחת טלפון, שיחת וואטסאפ, תתאמי ניתוק גבלים אנרגטי, תנתקי את הגבר הזה ותמשיכי הלאה בחיים. ברגע שתשחררי, הוא יחזור. והדברים יסתדרו, כי זה קשר קרמטי שהוא עוד לא נגמר. יש לכם עוד שיעור לפניכם.
אוהבת אותך.